לאורך ההיסטוריה היינו רוב היום בתנועה, אבל עכשיו יותר ויותר אנחנו מוצאים את עצמנו יושבים ועושים תנועות מינימליות. אפילו אחרי העבודה, אנחנו יושבים בפקקים שעות וכשמגיעים הביתה ממשיכים לשבת מול הטלוויזיה. מי היה מאמין שישיבה תמימה גורמת לעובדים שלכם להיות פחות פרודקטיביים ואנרגטיים? כשעובד שלכם יושב מעל שעה, תפקוד מוחו יורד בצורה דרסטית, כלומר העובד שלכם לא יעיל ועייף מאוד. ולא רק זה, תוסיפו את כוסות הקפה והאכילה המזדמנת של אוכל לא מזין וקיבלתם גם עובד חסר אנרגיה. אני רוצה להראות לכם איך בדרך פשוטה וקלה העובדים שלכם יהיו יותר פרודקטיביים ואנרגטיים בעזרת תוכנית אינטרנטית שיצרנו עבור ארגונים שתלמד את העובדים שלכם צעד אחר צעד הרגלי תנועה ותזונה חדשים כדי שהעובדים שלכם יהיו יותר אנרגטיים, פרודקטיביים ומאושרים. בכל יום הם יקבלו סרטון קצר ובו טיפ קטן שישדרג להם את היום-יום. הם יוכלו לצפות בסרטון היומי דרך האפליקציה שלנו. ואתם תראו שהעובדים שלכם יהיו יותר ויותר פרודקטיביים, אנרגטיים ומאושרים. והם יבואו להגיד לכם תודה. תוכנית מעשית לארגונים וחברות. LifeX מבית מזל כהן. לעובדים אנרגטיים, פרודוקטיביים ומאושרים יותר.